לא אכפת לי. איזה כיף. כן. פרי. הוא רוצה פיפי. רשימה של הרבה דברים שאפשר לעשות היום כדי לעשות את היום הזה ליותר טוב. שלום שלום, בוקר טוב, מה שלומכם? 11:04 על השעון של כאן 88. אני רוני ידידיה, שמח לפתוח שעה שנייה של 60-90-60, מיטב הקלאסיקות הגדולות של שנות ה-60, ה-70, ה-80, ה-90, ה-2000, בשבת היפה, החמימה, נעימה, השמשית הזאת שבחוץ. מקווה שאתם נהנים, מבלים, מטיילים. אנחנו כאן מלווים אתכם באשר אתם, ואנחנו ממשיכים משנות ה-2000 אל שנות ה-60, כרגיל. 60, 90, 60. כאן 88. ואנחנו נשמע קטע של המלחין הארגנטינאי אריאל רמירז, איש המיסה קריוז'ה, שבתקליט של מיסה קריוז'ה בשנות ה-60, בצד השני שלו היו קטעים חילוניים יותר. אחד הקטעים זכה להצלחה נורא גדולה ותורגם להרבה שפות, גם לעברית. אז הנה הגרסה של לוס מצ'וקמבוס. מה? I will go to haircut. No, lama. I want to make nakhan. Okolis, no nakhan. Huh? בסדר, מה שתפוחד. It's like down there is no hair, up there is תראי, no. I take handbrakes out and the auto not go. Because it's stuck in the hole. כן.